היי ג'ון, כמה קיבלת במבחן בתושבע? לא מספיק. למה? מה לא ידעת? תושבע. סליחה, מה זה פה? הפסטיגל. פה זה הפסטיגל? כן. תשמע, אני רוצה לשיר בפסטיגל. אתה בטח מתכוון לבן שלך, זה... לא, אני מתכוון אליי. אנחנו מחפשים כישרונות צעירים. אני צעיר. לא, ממש ילדים, אתה מבין? אני ילד. תשמע, נתקשר אליך, נתקשר אליך. אין לי טלפון. תשמע, הנקודה היא הנקודה היא שאני רוצה לשיר בפסטיגל. תשמע, זה לא רק לשיר, אתה מבין? זה ללבוש טייץ ולרקוד. אני כל יום לובש סטוץ ורוקד. אתה פשוט לא מתאים. לא מתאים. לא, מצטער. באמת, פייר, הייתי פשוט לא מתאים. לא מתאים. מה אתה עושה? לא, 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 תחתוך את הברידים לא, שלי. לא, עזוב אותך, עזוב אותך. אתה לא עשית לי לשיר בפסטיגל. אתה עושה צחוק ואחר כך בשביל שטות כזאת אתה חותך ורידים? מה קרה לך? אתה רוצה לשיר בפסטיגל? תשיר בפסטיגל, תשיר בפסטיגל, מה העניין? מה הבעיה? תשיר. אתה בבקשה. רוצה שאני אשיר בפסטיגל? כן. תן לי את זה. אתה רוצה גם שאני אלבוש סטוץ וארקוד לך? כן, למה לא? למה לא? זה יכול להיות נחמד נורא. תגיד לי, מה אתה חושב שתפסת פראייר? שאני אשיר לך בפסטיגל, למה מה אני נראה לך ילד? יא צ'וקומוקו, חבוב, אני כל יום יש לי קומבינה 5,000 שקל, אני סתם באתי לשכן שלכם, הכנסתי קצת ירקות, אני אשיר לך בפסטיגל, אני סתם צוחק איתך, מה קרה לך? מה זה נקניק? תגיד לי. כן. וואלה, פסטיגל, אני אשיר בפסטיגל, תשמע, יש לי רק עצה אחת קטנה בשבילכם, אברי, אני זיתי אותך ישר בהתחלה. תשמע, אתם, כל הסופרים שלכם, כמדומני, הסופרים שלכם פרש לגמרי. מה זאת אומרת? חושבני שאתם צריכים למצוא קצת סוף או קצת יותר טוב. זה מה שנותנים לכם לאכול פה? זה מה שיש. וואלה, פרש לגמרי. תשמע, תמצאו סוף או קצת יותר טוב, למה חרם על התוכנית, אתה מבין? תשתדל. יאללה, מה הסלאמה.